עיריית גבעתיים אמנם הגדילה את תקציב החינוך לשנת 2012, אבל התלמידים לא יהיו אלו שיהנו מהתוספת. כשקוראים את האותיות הקטנות מבינים כי התוכניות ליום לימודים ארוך ומחשב לכל ילד דווקא קוצצו. נועה רון עם הפרטים. מערכת החינוך בגבעתיים נחשבת זה שנים לאחת מהמתקדמות באזור המרכז. חלק מהסיבה שהגענו לגור כאן זה בגלל החינוך. כרגע אנחנו לא רואים שהסיבה הזאת באמת מוצדקת. תקציב החינוך בגבעתיים אמנם גדל ב-10 מיליון שקלים ב-2012, אבל לטענת גורמים במועצת העיר הוא יושקע בעיקר בבינוי ופחות בתכנים החינוכיים. אני ציפיתי שיתנו 30% כמו בערים אחרות לחינוך ולא חמישית מהתקציב. ראש העיר במקום להראות עשייה בכבישים שזה נראות וזה יפה וטוב לבחירות, שיתעשת וינייד כספים ממחלקות אחרות לחינוך. הקיצוץ בתכנים מתבטא בתקציב ליום חינוך ארוך שקוצץ ביותר מ-50% ובתקציב פרויקט מחשב לכל ילד שירד מ-40,000 ל-20,000 שקלים. כאן יש מחסור גדול מאוד במחשבים, במקום מחשב לכל ילד. כאן המצב הוא מחשב על כל 4 ילדים. הילד שלי לומד בכיתה מאוד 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 צפופה וזה קשה לו. הורי התלמידים בבית הספר גורדון ויגאל אלון מוחים כבר חודשים על הצפיפות בכיתות. ניסינו להיאבק, ניסינו לבקש לפצל כיתה, שתהיה עוד כיתה שלישית, זה לא צלח. התקן של משרד החינוך אמנם קובע מכסה מקסימלית של 40 תלמידים בכיתה, ועיריית גבעתיים מנועה מלפצל כיתות, אבל לטענת ההורים, הכיתות עצמן צרות מלהכיל את הכמות הקיימת. בגלל שיש מחסור בכיתות בבית ספר אלון, לימודי חשבון ואוריינות בכיתות מסוימות, חצי מהכיתה לומדת במסדרון. המבנה עצמו צפוף, אז התלמידים יושבים בצפיפות גדולה, למורה קשה להגיע. רק נזכיר שבבית הספר יגאל אלון בעיר לומדים יותר מ-800 תלמידים, כשמולו עומד כבר שנים מבנה נטוש של בית הספר תלם לשעבר. תקנים זה דברים על הנייר, זה שחור על גבי לבן. זה לא משהו שהוא מעשי בשטח. תקציב החינוך אומנם גדל, אבל השאלה היא מה עושים עם הכסף. ובינתיים, ההורים בגבעתיים נותרים מודאגים. אז בעיריית גבעתיים אומרים, פרויקט מחשב לכל ילד לא קוצץ. בסוף שנה שעברה כל ילדי גבעתיים המאותרים קיבלו מחשבים, כאשר השנה יש צורך לספק מחשב רק לתלמידים החדשים בעיר. מעולם לא היה בגבעתיים תקצוב ממשלתי ליום חינוך ארוך, משום שפרויקט זה כלל לא הופעל בעיר.